האלקטרונית של חברת טאקו משמשת תחליף למכורים לסיגריות בישראל. למרות הצהרות החברה כי אין במוצר כל ניקוטין, מבדיקת חדשות 10 והמועצה לצרכנות עולה כי יש פה ניקוטין. כתבתנו לענייני בריאות מירי מיכאלי מדווחת. אנחנו שנינו מעשנים סיגריות. לבעלי מעשן יותר מקופסה וחצי ביום. רצינו להפסיק לעשן. מיכאל הימין בסך הכל רצתה להיגמל מהסיגריות. אחרי שיטוט קצר באינטרנט היא בחרה בדרך שחשבה שתהיה הפשוטה ביותר. הסיגריה האלקטרונית של חברת טאקו. זה תחושה טוטלית זהה לחלוטין לסיגריה. הוא פשוט שכנע אותנו לעשות מנוי של פילטרים. יצא לנו סכום של 4,000 שקל. אנחנו גם קצת מנקים את הריאות. אז אתה אומר לא רק שזה לא מזיק, זה אפילו טוב לי. נכון. כמו רבים שרכשו את הסיגריה האלקטרונית הזאת וחשו בחילות, סחרחורות ושאר תופעות לוואי, גם מיכאלה נפגעה. זה התחיל לעשות לנו שריפה בשפתיים. משהו חם מאוד, כמו מזלג רותח. טאקו, צהריים טובים. אז תגידי, זה באמת עובד? אני מתה להפסיק לעשן. טאקו 5 היא דקה. היא לא ממכרת, ידידותית לסביבה. יש לה אישור של מכון התקנים, אישור של משרד הבריאות, אין צורך, מכיוון שזה לא תרופה, אין לנו ניקוטין, אפילו לא גרם אחד. ואת יודעת מה? כולם מתפלים וזה עובד. אז אין ניקוטין מבטיחים בטאקו. יחד עם המועצה לצרכנות בדקנו את הסיגריה האלקטרונית במעבדה מוסמכת. התוצאות מראות שניקוטין דווקא יש. אם מצהירים שאין ניקוטין, המשמעות צריכה להיות שאין ניקוטין בכלל. ואם יש ניקוטין, אז נדרש פיקוח של משרד הבריאות מחדש. אני עדיין ממשיכה לשלם כל חודש, והפילטרים לא מגיעים. גם אם הייתי רוצה להשתמש במוצר והוא היה טוב, לא יכלתי להשתמש במוצר. ומי שגורף את הכסף לכיס אפילו לא טורח לענות לטלפון. אחרי מאמצים הצלחנו לתפוס את המשווק, ותשובות אין. מיכאלה. כן, מיכאלה שמכרת לה 2 ערכות ב4,000 שקל ואתה לא רוצה להחזיר לי את הכסף. שתי לשירות לקוחות, אני מתנצל, אני לא יכול לעזור לך. למה אתה לא יכול לעזור לי? אתה יכול רק לקחת ממני את הכסף, אבל מענה אתה לא יכול לתת לי? כבר בשנת 2009 משרד הבריאות החליט לאסור על ייבוא סיגריות אלקטרוניות בעקבות אזהרת ה-FDA, כי חלקן מכילות ניקוטין וחומרים נוספים שמקורם אינו ידוע. חברת טאקו, סיגריות, הם פשוט נוכלים. בפועל חברת טאקו וחברות נוספות ממשיכות לשווק את המוצר ולהבטיח גמילה ועוד הבטחות, בלי כיסוי. מי שרוצה להפסיק לעשן, שיפסיק לעשן בדרך המסורתית. כנראה אין ברירה. בהכנת הכתבה השתתפה ליאור קינן. תגובת חברת טאקו לא נמסרה עד לרגע זה. במשרד הבריאות נמסר כי אף יבואן סיגריות אלקטרוניות המכילות ניקוטין לא קיבל מעולם את אישור משרד הבריאות. למשרד אין סמכות רגולציה על תחליפי סיגריות ללא ניקוטין. נכון להיום הם מציינים אין מספיק מחקרים המאפשרים להניח את בטיחות או את יעילות הסיגריה האלקטרונית, ולכן הם לא ממליצים על שימוש במוצר זה למטרת גמילה מעישון. טוב לדעת.